טוב, הגעתי למסוע, והנה המים מגיעים עד אליו, מתחת המים של הביצה. צילמתי אותה מהצד השני, זה מה שרואים מלמטה. בשני באוקטובר 2021, זה הקצה. הגעתי קצת סרטות לומר הנה, מכאן לא התחיל המסע. אני אביא את חומר החציבה, אני כאן ניסי את לגבי המסע המפעל. שקט מחצבת אחרי בסלול את הכביש, הוא המשיך לעשות את זה לפעול פעל שנים רבות. הוא מרגיע אליו, זה מבנה לשמוע ושישמרו עליו כמו שצריך. התחבורה משתמשת בזה. עכשיו כולם יצאו מפה כשיבנו את השכונה. כמה זרמים בטח עשו פה בקרקע עם כל הדלקים שלהם והתעבורה.
הביצה למטה, למטה. צילמתי אותה משם, תרדף עם המשיכה עד היסודות של המבנה. האצטדיון, הנה גבעת העמדות. נסיים בביצה, חושבת שיהיה מאוד יפה, בלי שום מבנים. איך עושים?